שלום. יש הרבה בתי ספר שיש שם ספריות. מה שנהוג, שכל אחד שרוצה לקחת ספר, יכולה לקחת ספר לשבוע ימים. אבל תוך שבוע ימים היא חייבת להחזיר את זה. יכולה לקחת חינם, יכול להיות שמראש שילמו להיות חבר באותו ספרייה. למעשה, בן אדם שלוקח ספר לשבוע זה חינם. אבל הוא חייב להחזיר את הספר לאחר עד תוך שבוע. אם הוא לא יחזיר תוך שבוע, כל יום שעובר הוא חייב להוסיף עוד שקל ועוד שקל ועוד שקל ועוד שקל על כל יום. האם זה בעיה של ריבית? כי בעצם הוא לקח ספר ואתה מוסיף עוד שקלים. למה? או לא, אולי זה השאלה או השכרה, מה זה הדבר הזה? התשובה היא, לאחר שאנחנו כבר יודעים מהשיעורים הקודמים, שיש נושא שקוראים לזה הלוואה, ואז יש לנו את האיסור של ריבית. אבל יש מה שקוראים לזה השאלה והשכרה, ואז אין בעיה של ריבית. מותר בן אדם לשכור רכב, להחזיר יותר, גם את הרכב, גם 200 שקל. זה ההשכרה. מתי זה הלוואה, מתי זה השכרה? מתי אסור ומתי מותר? אם אתה מקבל את המוצר ואתה יכול לחלות את זה ולהחזיר אחר כמו של אביטה, אתה לווה קילו קמח ואתה מחזיר קמח אחר כמו של אביטה, לאביטה כסף מחזיר אחר, זה הלוואה ואסור. אבל אם אתה לווה מיקסר וחייב להחזיר אותו מיקסר, מותר לך לתת על זה כל תוספת. הספר שאתה לוקח מהספרייה, הרי זה עשוי, תיקח ספרים, תשתמש בזה ותחזיר את אותם הספרים. אז שבוע ראשון קוראים לזה השאלת חינם. שבוע לאחר מכן, אז זה בעצם הופך להיות השכרה, שאתה משלם שקל כל יום עבור השימוש. והיות שהספר זה שוק שימוש שאתה לוקח את הספר וחייב להחזיר אותו הספר, אז אין שום בעיה של ריבית, לא כשזה חינם, ודאי שזה השאלה, אז הוא לא נותן שום דבר, וגם הוא ייתן, לא יהיה בעיה של ריבית. ולאחר השבוע, שכל יום אתה מתחייב מראש לתת עוד שקל, אנשים שואלים זה ריבית, זה לא ריבית. כי אין פה הלוואה, יש פה רק השאלה, כי אתה לוקח ספר וצריך להחזיר בעצם אותו ספר. דבר דומה, יהודי הלך ורצה להתפלל, והוא ביקש מהחבר שלו, רוצה לבות ממנו גרטל, בשביל שכה להתפלל, ולמעשה נעלם לו, לא יודע לך, אתם נעלם לו הדבר. והוא פוגש אותי, והוא שואל אותי, תשמע, לא נעים לי להביא פה ממישהו גרטל בשביל להתפלל, ואין לי, אני רוצה לקנות לו חדש, אני מפחד זה ריבית, כי זה היה משומש, אני אקנה לו משהו חדש. יש ריבית או לא? מה התשובה? כשהוא לקח את זה מהחבר שלו, הוא לקח את זה על מנת להתפלל ולהחזיר לו את זה מיד לאחר התפילה, אותו החפץ שהוא לקח ממנו. נכון שזה נבט לו, והוא מחזיר לו אחר, והוא מחזיר לו יותר טוב, אבל לא היה פה הלוואה, כי מראש היה סוכם שאתה מחזיר לי אותו דבר. אז לכן אין בעיה של ריבית, גם אם יקנה לו משהו חדש. ולכן אני אגיד לכם סיפור שהיה, רב חשוב מאוד בגליציה לפני השואה, שפעם הוא הגיע לעשיר של העירה, והוא היה הדיין של העירה והרב. הוא מגיע לעשיר ואומר לה, רוצה לבות ממנו 5,000 זלוטס. עשיר שמח לעבות לרב, לדיין, מלווה לו. מגיע יום שישי, הרב מחזיר לו. מגיע יום ראשון, הרב לובה שוב פעם. מגיע יום שישי, מחזיר לו ככה מדי שבוע. עשיר לא יודע מה קרה פה לרב. כל שבוע מחדש הוא מגיע ולובה ומחזיר, לובה ומחזיר. הוא אמר לעצמו, הוא יבדוק את הרב. שבוע הבא, יום שישי, הרב מחזיר את הכסף. הוא מסמן את כל השטרות. שבוע יום ראשון, הרב מגיע, אפשר ללוות 5,000 זלוטס, הוא מלווה לו. השטרות המסומנים. מגיע יום שישי, מקבל את זה חזרה, הוא רואה שזה אותו שטרות, הרב לא השתמש בשום דבר. אוקיי, מגיע יום ראשון, הרב מגיע שוב, אפשר ללוות 5,000 זלוטס, אומר, אני תפסתי אתכם. אני יודע, אתם לא משתמשים בזה. או שאתם אומרים לי, למה אתם צריכים, או שאני לא נותן. טוב. הרב ראה שאין לו ברירה, אומר לו, בוא נגיד לך, אני יושב בדיני תורה. מגיע אליי לדין תורה, האנשים, אני ועשירים. עשיר, יני עזות, הוא צועק, הוא בטוח, שהוא צודק, והכל איתו וזה. אני בקושי מדבר. ואני מפחד, אולי בתת הכרה, היות שאין שקל על הנשמה. אז יכול להיות שבתת הכרה הוא כל כך טועם וכל כך נחץ, חד וחלילה, אולי אני נוטה בנחצות שלו, שהוא אולי יותר צודק. אמרתי לעצמי, אני לא יושב בדיני תורה, אם אין עליי הרבה כסף מזומן, ולכן אני לובה כל שבוע. ומחזיר לך בסוף שבוע. אמר אותו עשיר, אין בעיה, שהרב עובר אליי כל שבוע וזה. שאלה אליכם, מותר לאותו רב לתת לאותו יהודי שוקולד וכדומה, או יגידו לו, זה ריבית? מה התשובה? התשובה זה ככה. עד שהוא סיפר לו את הסיפור, וחשב אותו עשיר שהרב הזה משתמש באמת בכסף כהלוואה, והוא מוציא את זה ומחזיר לו כסף אחר, היה אסור לו
לתת לו צ'וקולד, כי בעצם היה פה הלוואה, כי היה לו רשות להוציא. אבל אם לאחר שסיפר לו את הסיפור, ואם מעכשיו מוסכם שהוא רק לוקח את הכסף ומחזיר לו אותם השטרות, אז מעכשיו בעצם יש פה רק השאלה, וכל צ'וקולד יכול לתת לו, זה לא בעיה של ריבית. לשאלות מהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.